הנושא, אני חושב איך זה מתחבר לנושא הדיון ולזה, אבל אני מניח שאתה יכול להבין שאני לא יכול לחדש שום דבר. הדיונים אכן מתנהלים בצורה אינטנסיבית. היועץ המשנה של פרקליט המדינה, אנחנו המשנים, פרקליטים הרלוונטיים שעוסקים בתיקים, פרקליטת המחוז, עושים לילות כימים, כפשוטו, בהקשר הזה בתקופה האחרונה. וגם לפני זה, אבל עכשיו באופן טבעי הגענו לשלב הדיונים המחרים. אני מזכיר שהתהליך אצלנו התחיל לפני שהוכרזו הבחירות, וכפי שנאמר מיד אחרי חזת הבחירות, כפי שהיועץ המשפטי לממשלה הודיע, אנחנו פועלים בהתאם להנחיית היועץ המשפטי לממשלה שהיא קיימת מזמן, לא הנחיה שהוצאה עכשיו, הנחיה שאומרת שככלל שתיקים שהגיעו מהמשטרה לטיפול הפרקליטות מתנהלים באופן שגרתי, ממשיכים בטיפול הרגיל שלהם, כמובן תוך זהירות ובאופן הזהיר הנדרש, אבל בכלל נמשכים, הטיפול נמשך כסדרו באופן הרגיל, וזה מה שנעשה בתיקים הללו, וממשיכים לעשות מאמץ, כמו שזה היה עוד לפני הכרזת הבחירות, להגיע להחלטה בהקדם, כי היועץ אמר את זה לאורך כל הדרך עוד לפני שהוכרזו הבחירות. יש אינטרס ציבורי לקבל החלטות בתיק הזה בהקדם מצד אחד, זה לא יבוא ולא בא על חשבון מיצוי האמת, על מיצוי החקירה, על חשבון מיצוי הגעה לחקר האמת, וזה התהליך שנעשה. היו הרבה טענות, אני מזכיר, מהכיוון השני. היו הרבה טענות שטענו שיש מעיכוב ומריחה, שגם אלה טענות סרק, מי שמכיר איך העסק עבד ואיך הנושא הזה התנהל. מצד אחד לא הייתה מריחת יתר ואין נעצת יתר. יש תהליך עבודה סדור ומסודר שכרגע הגיע לישורת האחרונה, והעמדות נשמעות, הדיונים מתנהלים, ואני מניח שהיועץ, כפי שאמר, יקבל את ההחלטה שלו בהקדם. כמובן להמשיך בהקשר הזה, אבל כן חשוב לי, פתאום נזכרתי, כי מאחר שהשיח הזה הוא כן קיים בציבור, ויש כאלה שלכאורה אומרים מכאן ליועץ, אל תעז לעשות ככה לפני הבחירות, ויש כאלה שאומרים משם ליועץ, אם תעשה ככה ותקבל החלטה כזאת אני אקבל, אבל אם לא תקבל החלטה כזאת אני לא אקבל אותה. האמירות האלה הם לא שהם ישפיעו על היועץ, זאת אומרת, אני מכיר את היועץ בשביל המשלה, אני מכיר את פרקית המדינה, ההחלטה תתקבל ברגע שתהיה מוכנים מההחלטה, ולפי העמדה המקצועית שהיועץ יקבל. אבל האמירות האלה בעייתיות בסוכנות, כי בסוף משודרות לכל אחד לציבור שלו, שמערערות בעצם את האמון בניקיון שיקוליו של היועץ, וכל אחד, ברגע שהוא תולה, שרק אם זה יעשה ככה זה בסדר, אם זה יעשה ככה זה לא בסדר, אפרופו אמון במוסדות שלטון, מוסדות ציבור, יועץ בתי הממשלה, אתה יכול לבקר, אתה יכול לקבל החלטה נכונה, לא נכונה, אבל לחשוב שהתקפות מכאן ומכאן ישנו את מתי היועץ יקבל החלטה ואיזה החלטה הוא יקבל, זה חבל הזמן של אותם התקיפים משני הצדדים מצד אחד, אבל חבל גם ההתקפות הללו, כי הן משדרות מסר מאוד בעייתי לציבור רלוונטי, שגורם לו בעצם לאבד את האמון שלו במערכת אכיפת החוק, שזה הדבר המרכזי שיש לנו.